יכול לשבור את הרוח, ואיך הוא יכול לשבת לנוח כשהכל ברור ואין לו סיפור, והוא נשאר על משהו זנוח שמרגיש לו ששם הוא כל כך בטוח, וכשהוא נופל אז זה נפל, והנה הוא כאן, הוא בא וחוזר. איך הוא יכול לשכוח הכל, ללכת רחוק מדי, להמשיך לחיות ולא לחשוב על הטוב יותר מדי, יותר מדי. הכל מתחבר ולא נעלם, והוא רואה עולם מושלם. אם הוא ידע שטבע זה הרגל, עכשיו היה קם, חוזר ומתנצל. איך הוא יכול לשכוח הכל, ללכת רחוק מדי, להמשיך לחיות ולא לחשוב על הטוב יותר מדי, יותר מדי. איך הוא יכול לשכוח הכל, ללכת רחוק מדי, להמשיך לחיות ולא לחשוב על הטוב יותר מדי, יותר מדי.